בסדר? ויש אנשים שהם מבוגרים, יש אנשים שהם מבוגרים והם לא זקנים, ויש אנשים שהם לא כל כך מבוגרים והם מזקינים. אני פעם אחת הייתי בשתי דוגמאות. יש לי שכן בבניין של אמא שלי, איפה שגרתי בילדותי. שכן הבן אדם בן 92, בסדר? בן 92, פעיל. הוא היה כל החיים שלו, הוא עבד במועצה הדתית בפתח תקווה. קיצור, הבן אדם פעיל, הוא מתנדב שם עדיין. הולך וזה, פעיל, לא מוכן ללכת. הרופא אמר לו, כבר הולכת עם הליכון, הוא לא מוכן. הוא אומר, אם אני הולך עם הליכון, אני אהפך להיות זקן. לא, הוא הולך וזה, רץ, פעיל, כל יום הולך לעבודה. חבל על הזמן. לנקם. מה? איזה יפה. יותר מיום ליום. כן. לא, זה באמת, זה ככה, זה ככה עובד. אדם שהוא מגיע לגיל מבוגר והוא מחליט שהוא לא, יש אנשים שמגיעים לגיל מבוגר, טוב, יאללה, אני יוצא לפנסיה, תן לי לנוח, עבדתי מספיק כל החיים, תנו לי עכשיו לשבת לנוח. מה קורה עם האנשים האלה? צריכים לדוח. אדם שהוא ממשיך להיות פעיל וזה, אז יש לו משמעות לחיים. פעם, הבן אדם הראשון שפגשתי, אנחנו מאוד אוהבים ללכת למוזיאונים, אז פעם אחת הלכנו למוזיאון הילדים בחולון. אז יש שם מוזיאון שמראה איך הם מבוגרים, מה הם מרגישים. בסדר? עוד מעט נראה, זה קשור גם להמשך. איך מבוגרים ממשיכים. אז יש שם כל מיני סיטואציות וזה, מראים לך כאילו מה המבוגר עובר. מה? זה נעליים כבדות. בדיוק, נעליים כבדות. נגיד, אנשים מבוגרים עולים לאט לאט במדרגות. עכשיו, למה? תעלו מהר, מה מפריע לכם? אז נותנים לך, עושים לך מין משקולות כאלה לרגליים, ואומרים לך, עכשיו תעלה. אתה לא מצליח, אני אומר לך, זה מה שזקן מרגיש, שהרגליה שלו כבדות, הוא לא יכול לזוז. בקיצור, היה לנו שם מדריך, גם בן אדם 90 ומשהו, פעיל וזה, חבל, אז הוא אומר לי, זה שאני ממשיך לפעול ויש לי בשביל מה לקום בו, אדם חילוני. וזה נותן לי חיות. אז זה, הוא היה בן 80 שנה, אז גם היה זקן מאוד. עוד מעט נראה איך רואים את זה. הוא לא היה פעיל כאילו? מה? הוא לא היה פעיל כאילו? הוא לא. הוא הגיע לרוגלים. הוא לא. הוא לא, הוא גר ברוגלים. הוא גר ברוגלים, הוא הגיע לכיוון, הגיע לירדן ללוות את המלך. זה מה שהתנ"ך רוצה להראות, שאפילו שהוא היה מבוגר וזקן, הוא החליט שכדי ללוות את המלך, הוא משקיע. בסדר? ואומר המלך אל ברזילי, אתה עבור איתי וחלקלתי אותך עם עדי בירושלים. דוד ככה הוא היה זה, ככה הוא צ'יפר את האנשים שהוא רצה לצ'פר. את מי עוד צ'יפר ככה שהוא אמר לו שהוא חלקל אותו? מפיבושת, זוכרים? אז הוא אומר, בוא, הנה, תהיה בשולחן המלך. להיות בשולחן המלך זה לא רק שאתה מקבל אוכל חינם. אוכל חינם אתה יכול להשיג, אדם עשיר לא צריך אוכל חינם. אתה מרוויח בזה שאתה אוכל אצל המלך, מה אתה מרוויח? כבוד. כבוד, בסדר? מי בדרך כלל אוכל אצל המלך? איפה רואים את זה בתנ"ך? מי משתתף בסעודת מלך? המן, יפה. מי משתתף בסעודה? אחשוורוש, המן והמלכה. איפה עוד רואים את זה? מה? שמה כתוב שם? נכון, נכון. נכון, מפיבושת. יש עוד דוגמה אחת ב... מה? יפה, הפטרת ערב ראש חודש. תסתכלו בשמואל אב בפרק כ'. נכון, גם בדניאל. בשמואל אב בפרק כ', זה מאוד מעניין לראות את הניואנסים האלה בתנ"ך, זה ממש כיף. שמואל אב בפרק כ', שם כתוב בפסוק כ"ד. שמואל אב, זה פרשה שאנחנו, הפטרה שאנחנו קוראים אותה הרבה פעמים, לא תמיד שמים לב מה רוצים שם. בשמואל א' בפרק כ' בפסוק כ"ד כתוב, שמואל א' פרק כ' פסוק כ"ד, שמואל א' פרק כ' פסוק כ"ד, בסדר? שמואל א' פרק כ' פסוק כ"ד, ויסתר דוד בשדה ויהיה חודש, וישב המלך על הלחם לאכול, וישב המלך על מושבו כפעם בפעם אל מושב הקיר, ויקום יונתן, וישב אבנר מצד שאול ויפקד מקום דוד. אז מי היה אמור להיות בסעודה הזאתי? יונתן, שמה הוא? הבן של המלך, לא רק הבן אלא גם יורש העצר, היו לו עוד בנים לזה, והם לא מוזכרים שהם היו שם. ויקום יונתן וישב אבנר מצד שאול. אז יונתן קם ואבנר בא והתיישב מצד שאול. מי היה אבנר? שר הצבא. אז מי משתתף בסעודת המלך? שר הצבא. יורש העצר. ומי עוד? דוד. גם אלוף. גם אלוף, גם אלוף בצבא. בסדר, זה מי שהשתתף בסעודה הזאת. לא כתוב שמיכל הייתה שם, לא כתוב שאשתו הייתה שם. לא כתוב. יכול להיות שהם היו, אבל זה לא כתוב. בסדר? אז לאכול אצל המלך זה כבוד מאוד מאוד גדול, זה לא רק פרנסה. בסדר, אז אני חוזר לפסוקים שלנו, אז הוא אומר, בוא תעבור איתי, וחלקלתי אותך עם עדי בירושלים. אומר לו ברזילי, ואומר ברזילי אל המלך, כמה ימי שני חיי, כאילו אל המלך ירושלים. יאללה, כאילו אני... זהו, אין לי כוח, ולהיות אצל המלך זה לא לבוא לארוחה, ליטול ידיים וזה.
יש גינוני מלכות, יש התנהגות מסוימת ש, שצריך להתנהג, וזה לא, לא מובן מאליו. תסתכלו רגע, הזכרתם קודם דניאל, תסתכלו רגע בדניאל בפרק א', בדניאל בפרק א', שם גם מוזכרת סעודה, של, סעודה מלכותית, כן? בסדר? סתם, רואים ממקומות אחרים בתנך, רואים כאילו את ה... מה, מה הקושי. אז בדניאל פרק א' פסוק, מי שלא מכיר דניאל, בואו נקרא רגע מההתחלה. בשנת שלוש המלכות יהויקים מלך יהודה, בן נבוכדנצר מלך ולירושלים ועצר. כן, היה מצור על ירושלים, ויתן השם בידו את יהויקים מלך יהודה ומקצת כלי בית האלוהים, ואביהם ארץ שינר בית עולה ותקילים. ואומר המלך פסוק ג' להשפנז רב סריסר, להביא מבני ישראל ומזרע המלוכה מן הפרטמים. כן, מבין השבועים, כן, שנשבו מעם ישראל, תביא קבוצה של אנשים. ומי האנשים שאתה צריך להביא? פסוק ד', ילדים אשר אין בהם כל מאום, וטובי מראה ומשכילים בכל חוכמה, ויודע דעת ומבינה, ומביני מדע. זאת אומרת, אני רוצה שתביא לי ילדים, לא סתם חבורה של ילדים סתמית, אני רוצה חבורה של ילדים רצינית. מה זה רצינית? טובי מראה, כן, אין בהם מאום. טובי מראה, משכילים בכל חוכמה, יודע דעת, מביני מדע, בסדר? ומה עוד אני צריך שיהיה בהם? זה לא בפסוק, לא עליי. ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך. וואלה, מה איזה כוח צריך? צריך כוח לעמוד בהיכל המלך? כן, צריך כוח לעמוד בהיכל המלך, זה לא... יאללה, אוכלים סעודה וזה, צריך כוח, כנראה צריך איזה כוח מסוים כדי לעמוד בהיכל המלך, זה לא דבר של מה בכך. עכשיו, תפקו כמה שומרים... כן, נכון, היה עכשיו, בערוץ 7 התפרסם. היה כמה שומרים מהשומרים של המלכה שהתעלפו. המלך. במעם, זה כבר מלך, נכון. שומרים של המלך התעלפו. למה? הם כל הזמן צריכים לעמוד ככה, צריך לא לזוז. מצחיקים את זה, הם אומרים לו, וואלה, זה קשה. בהיכל המלך כאילו עושים דברים שהם לא תמיד פשוטים. כן, נכון. קיצור, שלושה התעלפו. בקיצור, אז הוא אומר לו, כן, אז אני קורא עוד פעם פסוק למדי. ואומר ברזילי על המלך, כמה יש שני מחייב כאלה על המלך ירושלים? אני עוד מעט מת, כאילו מה? בין 80 שנה אנוכי היום, העדה בין טוב לרע, אם איתם עבדך את אשר אוכל, ואת אשר אשתה, היא משמע עוד בקול שרים ושרות, ולמה היא עבדך עוד למסע לאדוני המלך? מה עובר על בן אדם מבוגר? אנחנו בתור, סיפרת לכם קודם על מוזיאון הילדים, כי שווה שווה שווה, כל אדם שיש לו סבא וסבתא, או הורים מבוגרים, שווה ללכת לשם. זה עולה קצת כסף, הרבה, אבל אפשר לעשות כל מיני הנחות, לא, אבל זה שווה למה? כי אתה לומד שם להכיר אנשים שאתה לא מבין מה הם עוברים. רק אחרי... אולי אתה יכול להבין גם קודם, אבל אתה מגיע לשם זהו, אתה מבין מי, עם מי יש לך עסק. מה הזקנים מרגישים, אתה לומד להבין אותם. אנחנו שם, שאבא שלי נפטר לפני 6 שנים, 6.5 שנים. אז ישר אמרנו לאמא שלי, בואי, תגור אצלנו בבית, בסדר? היא אמרה, לא, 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 אמרנו, כאילו מה בבית? בבית, נזכוח פה בשכונה המקום וזה. לא, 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 לא הייתה מוכנה. לכי, יש לי שני אחים בפתח תקווה, לכי תגור לידם וזה ילך... לא, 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 לא רוצה, לא רוצה. ואז אמרנו, טוב, אנחנו כל שבת נבוא, נעשה תורנות, כל שבת נהיה צריך בבית. זה עבד שבוע ראשון, שבוע שני, ואז היא אמרה, די, לא רוצה. תעזבו אותי, אני רוצה לשבת בשקט. עכשיו, אתה לא מבין, כי מה, אמא, את לא רוצה, מה, את רוצה להישאר לבד בשבת, בבית? אבל אז משהו שאנחנו לא מבינים, האנשים מבוגרים, נגיד אחד מהדברים שהם חווים, שהם אוהבים, הם אוהבים את השגרה שלהם, הם אוהבים להישאר לגור בבית שלהם, הם לא אוהבים לעשות שינויים. כמה שלנו קשה לעשות שינויים, להם פי 100 קשה. הם רגילים מה שהם רגילים אוהבים לעשות, והם לא אוהבים להטריח אחרים, כן, שאחרים יטריחו בשבילם, כל שבת יבואו וזה. אז שם במוזיאון הזה לומדים מה מבוגרים מרגישים. פה התנ"ך עושה לנו, מוזיאון הילדים, כן, זה אני לא זוכר קוראים שם לזה של המבוגרים. בסדר? רק הכר את המבוגר דרך התנ"ך. אז הוא אומר ככה, בין 80 שנה אנוכי היום, העדה בין טוב לרע, בסדר? משהו בהכרה משתבש, בסדר? אם איתם עבדך את אשר אוכל, מה זה? הוא אוכל, אוכל, מה זה? הוא לא תואם? פחות. זאת אומרת, המאכלים, אנחנו מגיעים לעונג שבת, שמים לנו כל מיני עוגות משובחות, מסתערים לא נשאר עוגה אחת, נכון? פחות או יותר, לא? תלוי איזה עוגות, תלוי מה זה. אוקיי, הבנתי, הבנתי, בסדר. אבל שמים לנו עוגות שוות כאלה עם קצפת וזה, לא יישאר שם פרוסה, נכון? באמת שוות, לא עם קצפת פלסטיק כזה. בקיצור, אז חוגגים. יביאו לנו פה פתאום עכשיו כמה חבילות גלידות. לא יישאר פה פירור, נכון? מן הסתם.
אבל אנשים מבוגרים, האוכל כבר לא מעניין אותם. תן להם פיצות, תן להם זה, זה לא מעניין אותם. זה לא עושה להם כלום. הטעם לא, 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 זה לא משנה להם. כן, אם איתם עבדך את השיעור... קצת משתלם, אני לא אומר, ודאי, התחלתי ואמרתי, יש כל מיני סוגים של זה. נכון, אני לא אומר שכולם ככה, אבל יש כאלה שככה זה נהיה להם. יכול להיות כבר היה שיר כבר ברזילה, כי הוא טעם, הוא חווה הכל כבר, זהו. אולי, אולי. גם יש את קלב שאומר, סתם התנך, יש את קלב שאומר... נכון, כי כוכיה אתה למלחמה ולצאת ולבוא, נכון. זה הבן אדם מהבן 92 שממשיך לצאת ולבוא. זאת אומרת, הוא לא אמר לגבי הטעם שלו, הוא לא אמר לגבי השתייה, הוא אמר, אני מסוגל עדיין ללכת למועצה הדתית ולהמשיך לפעול. בסדר, בלי קביים. בסדר, אני יכול עוד לצאת לבוא, אני אוכל עדיף. אז אם איתם עבדך את אשר אוכל ואת אשר אשתה, כן? גם שתייה, כאילו אני... יתנו לה עכשיו איזה בקבוק ויסקי כזה של 300 שקל. זה לא עושה כלום. כבר הנאות העולם לא משנות. ואת אשר אשתה, היא משמעות בכל שרים ושרות. אדם שמח לפתוח ספוטיפיי, לשמוע שירים וזה. אנשים מבוגרים, זה כבר פחות מעניין אותם. זה כבר לא... זה הדבר שמעניין. מה? זה הדבר שמעניין. עוד פעם, יש ויש, יש ויש, חווה אלברשטיין, נכון, יש ויש, אבל אתה רואה, הנה, הבן אדם הזה זה משהו חווה. נהנים ללכת לקונצרטים ל... נכון, אני עוד פעם אומר, יש ויש, נכון, ויש כאלה, כבר גם זה לא עושים. אני מכיר, עוברים לי עכשיו בראש, אני הכי צעיר, אני במשפחה שלי הכי צעיר, כן, זה משפחה כאילו של ההורים שלי, אני הכי צעיר. וכל הדודים שלי הם גם מבוגרים כאלה וזה וזה, אתה רואה כאילו, אתה רואה כאילו... ויש ויש, מה? גם שירים. עוד פעם, יש ויש, יש כאלה שכן, יש כאלה שלא. אבל אני אמורים ללמוד ככה תנ"ך, אבל... מה? למה? כן, שרות. מה? שרים ושרות. שרים ושרות, אתה שואל מבחינת שירת נשים? לא, יכול להיות שזה לא באמת, אבל... אני לא יודע באמת מה הכוונה. זה כלי נגינה, אבל ראינו... זה יכול להיות. לא, זה יכול להיות, הנה חינמי. כן. זה כלי נגינה, שרות זה... אז למה שרות? שרות זה כלי, זה חצוצרה? טוב, לא ידעתי, תודה. אז שרים ושרות, מה זה? שרים זה... כלי נגינה זכר, כלי נגינה נקבע? וואלה, טוב, חידשתם לי, תודה. מה? מה? אין היתר. אין היתר. אם ישמע את זה כל שרים ושרות, ולמה יהיה עבדך עוד למסע אל אדוני המלך? כי אדם מבוגר, נהפך להיות עול על האחר, כן, צריך לדאוג לו וכו'. ואז היה לו רעיון, כמעט יעבור עבדך את הירדן, את המלך. ולמה יגמלני המלך הגמולה הזאת? כמעט הזה, זה, עוד מעט נראה, כמעט, כלומר, אני אעשה, אני טיפה אלך, כן, אני טיפה אלווה אותך את הירדן, וזהו, ואז אני אחזור, למה יגמלני המלך הגמולה הזאת? אני לא צריך את הדבר הזה. ישוב נעבדך ועמוד בעירי עם קבר אבי ואמי. זוכרים שאמרנו קודם שהוא לא רוצה לעבור דירה? מעדיף להישאר בבית שלו? הנה, הוא לא רוצה, הוא רוצה להישאר בעיר שלו עם קבר אבי, רוצה להיקבר באיפה שההורים שלו קבורים, וזה קיצר לא לעשות שינויים. והנה הפתרון, והנה עבדך חימם יעבור עם אדוני המלך ועשה לו את אשר טוב בעיניך. אז מי זה החימם הזה? הבן שלו. בסדר? אז חימם הזה... שאחרי זה כתוב בהמשך בפסוק מ"א, ועבור המלך הגלגלה וחימן עבר עמו. בסדר, חימן או חימן זה אותו דבר, זה היה הבן שלו והוא עבר, הוא אמר, ההצעה של ברזילה אמר, הנה הוא עדיין צעיר, שהוא יעבור איתך עם אדוני המלך ועשה לו את אשר טוב בעיניך. אתה רוצה לצ'פר מישהו? תצ'פר את הבן שלי וכאילו שאתה מצ'פר אותי. כאילו עשה טובה לבן. לעשות? הוא לא עושה טובה. הוא יודע, תראה, צריך כשמלך בא ומציע לך הצעה, ואתה אומר לו, לא בפרצוף, ביבי יבוא ויצא לך איזה הצעה, אוקיי? יבוא עכשיו, אתה בא לביבי, וביבי נותן לך איזה הצעה, מה זה שווה, לא יודע, סתם באיזה איזה. אתה אומר לו, לא רוצה. מה זה עושה? לא בגלל שלא רוצה, לא יכול את זה עכשיו. לא יכול. לא יכול ולא רוצה. זה לא מלך. מה זה עושה? זה ביזיון המלך. אז ברזילי חשב על זה ואמר, הנה, יש לי פתרון אחר, אני יודע שאתה מאוד רוצה לכבד אותי. אם אתה תכבד את הבן שלי, זה כאילו אתה מכבד אותי. אז הנה, קח אותו. שהוא מנצל הזדמנויות. מה? הוא לא צריך הזדמנויות, כי עוד פעם הוא היה בן אדם עשיר. חימן, לא, בשביל הכבוד של חימן. אולי בשביל הכבוד של חימן, בסדר, לא רואים אחרי זה בהמשך שום איזה משהו שהיה איתו. לא
יודע, אולי. אולי. ואומר המלך איתי עבור חימם, המלך כמובן שמח מזה, איתי עבור חימם ואני אעשה לו את הטוב בעיניך. בסדר? מה שאתה רוצה, כן? הוא אמר בסוף פסוק למתחת, ועשה לו את אשר טוב בעיניך. כן, תעשה מה שאתה רוצה המלך. אבל המלך אומר איתי עבור חימם ואני אעשה לו את הטוב בעיניך. בסדר? מה שאתה רוצה, תגיד לי, אני דואג לבן שלך. בכל אשר תבחר עליי אעשה לך. מה? בסדר? בכל אשר תבחר עליי אעשה לך. אני מוכן כמובן זה שאני עושה לבן שלך, זה לא ששכחתי אותך, אני מוכן גם לעשות לך, רק תגיד לי. ויעבור כל עם את הירדן, הנה, סוף כל סוף אחרי כל הפרק הארוך הזה, מגיע השלב שדוד עובר את הירדן, ויעבור כל עם את הירדן, והמלך עבר, וישק המלך לברזילי, כי ברזילי ליווה אותו קצת ליווי עד שהוא התחיל לעבור את הירדן, וישק המלך לברזילי ויברכהו, וישוב למקומו. ויעבור המלך הגלגלה, וחימן עבר עמו. ומפה אנחנו לומדים איפה היה המעבר הזה. איפה הגלגל נמצא? יד יריחו. כנראה ששם היה מעבר, למה לעבור שם? מקום נוח מאוד לעבור. מישהו פעם היה שם לאחרונה? יש שם עכשיו אתר תבילה נוצרי. מה? זרזיף של מים. נכון? אין שם כמעט מים. אין שם כמעט מים. אז אם אין שם כמעט מים, למה היה צריך לבכוע את הירדן שבני ישראל עברו שם? א', לא היה עדיין סכר דגניה. יפה. ב', תקופה של זמן. מה היה אז? ימי? קציר חיטים. ואיך הירדן היה נראה? מלא על כל גדותיו. בסדר? מי שהגיע לשם פעם, זה אתר של נוצרים, לא נעים להיות שם. אבל נעים להיות שם כדי ללמוד את התנ"ך. אני תמיד שאני הכי כמובן כאלה, אני אחפש את הלימוד התנ"כי בשביל הדבר. סתם הייתי שם, לא נסעתי שם במיוחד, הייתי עם התלמידים שלי. בקיצור, יש שם, המים שם הם בגובה של ככה. בסדר? משהו כזה. אתה מגיע שם ואתה אומר, כאילו מה? צריך לפגוע את הירדן בשביל כזה דבר. באמת זה מקום מאוד מאוד רדוד. נניח היו מורידים את סכר דגניה, אבל זה גם, זה מקום רדוד. מקומות אחרים אחר סכר דגניה, יש זרימה יותר גדולה מאשר שם. בקיצור, ואז יש שם, מישהו הלך ועשה דבר מאוד יפה, יש שם איזה מין, אתה יורד במדרגות אל הירדן, ויש שם איזה מין מבנה כזה של המדרגות למעלה, ויש שם סימון של איזה שנה שהמים היו מטורפים עם סכר דגניה, המים היו מטורפים ומראים עד איפה המים הגיעו. בקיצור, איזה גובה של 3 מטר, משהו כזה. ואתה אומר, וואלה, כזה דבר, זה הכוונה עם קציר חיטים. ועוד בלי סכר דגניה, זה בטח היה עוד יותר. אז היה צריך לבכות את הירדן. אבל כנראה שבאותה תקופה, העסק שם היה רדוד, ולכן הוא מגיע לשם כדי לעבור. המלחמה לא הייתה באזור יבוק? מה? המלחמה, אבל המעבר שם. לא, צריך לזכור שאזור הגלגל, אזור יריחו, זה אזור פחות או יותר של קו רוחב ירושלים, טיפה דרומה. הוא מגיע, הוא מגיע משם, ועולה, הוא יכול כאילו מחניים לרדת דרומה לשם, כי הכי נוח לעבור, לעבור את הירדן. גם כשהוא עבר את הירדן, הוא כנראה עבר שם, כנראה, לא כתוב מפורש. הוא עבר, עולה, ואז עולה לירושלים, גם זה הדרך שמשם אפשר לעלות לירושלים. אתם יודעים, מהירדן, אין הרבה מקומות שאפשר לעלות מערבה. אין הרבה מקומות כאלה. שם זה מקום שקל לעלות, לכן כביש אחד עובר שם. מה? מי? המטרה שלו להגיע לירושלים. המטרה שלו להגיע... לא, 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 אין המלאכה. הוא רוצה להגיע לירושלים. זה מה שעוד מעט אני רואה שכתוב. כתוב בפסוק... נו, איפה נעלם לי? פסוק... איפה? לא, אני יודע ש... כן, היינו בימי א', אבל איפה כתוב שהוא הלך לירושלים? תסתכלו בפרק אף פסוק... פסוק ב'. אתם רואים מה כתוב פרק אף פסוק ב'? ועל כל איש ישראל מאחרי דוד אחרי שבע בן מיכי, ואיש יהודה דבקו במלכם מן הירדן ועד ירושלים. זו הייתה המטרה, הוא עבר שמה, עלה בכביש אחד, הגיע לירושלים. בסדר? יאללה, בואו נחזור אחורה, פסוק מ' א'. ויעבור המלך הגלגל, הגלגלה וחימן עבר עמו וכל עם יהודה, העבירו את המלך וגם חצי עם ישראל, שזה מכובד, כן? חצי מעם ישראל שבאים, וכל עם יהודה מגיעים ומעבירים את המלך, ואז התחיל בלגן, והנה כל איש ישראל באים אל המלך, ואמרו אל המלך, מדוע גנבוך אחינו איש יהודה? כן, מגיעים איש ישראל, החבר'ה של עם ישראל, ובאים ואומרים, מדוע גנבוך אחינו איש יהודה? ויעבירו את המלך ואת ביתו את הירדן וכל אנשי דוד עמו. עכשיו, למה פתאום באו בתלונה הזאת? מה היה בקבוצות? תסתכלו. יהודה, מה הם היו? מה? כולם, נכון? בסדר, היה, וכל עם יהודה, כתוב בפסוק מ"א, וכל עם יהודה. בסדר, כל יהודה הגיעו לשם. ואחרי זה כתוב בסוף פסוק מ"ב, וכל אנשי דוד עמו. כולם באו לשם. מה? גם פסוק מ"ג, והיה עם כל איש.
ויען כל איש יהודה יפה. אבל בעם ישראל היו חלק. בסדר? למה לא כולם הגיעו? מה? מרחק, לא בטוחים, זה, לא יודע, כן, התחמקו מהסיפור הזה. ואז הם רואים את כל איש יהודה, ואז מה זה עושה להם בלב? דוד אוהב אותם, הנה, בסדר? במקום להגיד, וואלה, למה אנחנו לא באנו כולנו? אז ישר מאשימים, וואלה, דוד אוהב אותם וזה, והתחיל להיות פה בלגן. צריך לדעת שזה שעכשיו מרד אבשלום נגמר, זה לא שהכל נגמר. זה כמו להבדיל, בסדר? נניח השמאלנים היו מצליחים והיו מבטלים את המהפכה המשפטית. אז זהו, פתאום כולם עכשיו אוהבים את ביבי? כולם פתאום אוהבים עכשיו את סמוטריץ' ואת בן גביר? לא, אבל הם קצת נרגעו, בסדר? הם קצת הרגעו, בעזרת השם שזה לא יהיה. אבל הם קצת נרגעים. זאת אומרת, זה שעכשיו המרד נגמר, זה לא אומר שעכשיו כולם פתאום אוהבים את דוד. הם היו במשך תקופה מאוד ארוכה נגד דוד. הם באו, היו ביחד עם השלום. אז יש עדיין מתחים בעם, והמתחים האלה, ברגע שיש מתחים, כל דבר קטן, מקפיץ. אז הם רואים עכשיו, הנה, כל איש יהודה נמצאים פה, כל אנשי דוד פה, מדוע גנבוך אחינו, פסוק מבית, מדוע גנבוך אחינו איש יהודה, ויעבירו את המלך ואת ביתו את הירדן וכל אנשי דוד עמו, ואז מתחיל מריבה, בפסוק מגימל, ויען כל איש יהודה, עוד פעם, כולם, כולם, על איש ישראל, בסדר? מה? זאת אומרת, איך זה עבד בכלל? זה כל כך הרבה אנשים שמתווכחים. כשיש אנשים שמתווכחים, אתה יכול לראות בהפגנות. כשיש הפגנה, אז כולם עולים לבמה לדבר? יש במה. מי עומד על הבמה? נציג. הנציג מדבר, ומה כולם עושים? מה זה אומר? יש נציג וכולם? לא, כולם אחריו. בסדר? אותו דבר גם פה. זה לא שוואלה, כולם מתחילים לדבר עליהם. כנראה. היה איזה נציג שדיבר, וכולם התלמו. יש איזה דוגמאות. הנה, אנחנו מגיעים עכשיו לפרשת קורח. זה מה שהיה שם. בסדר? היו נציגים שדיברו, וכל המתלמים מאחורה. בסדר? בחטא המרגלים. היו את העשרה, את העשרה שדיברו, וכל השאר התלמו מאחורה. ככה זה עובד, נו. לא, אי אפשר שכולם ידברו, זה לא עובד, נו. בסדר? יאללה. בקיצור, ויען כל איש יהודה. עכשיו, איך אתם בתור איש יהודה, מה הייתם אומרים לאנשי ישראל? לאיש ישראל? מה זו סיבה שלכם? מנפח את העסק. בסדר? אם דוד היה מנהל את האירוע, מה הוא היה עושה? אם דוד היה מנהל את האירוע, מה הוא היה עושה? מחבק את כולם. מרגיע, אומר לו, מה פתאום? כולנו עם ישראל, כולנו עם אחד, וזה וזה וזה. מה? זה לא קרה, ודוד עדיין לא תפס פיקוד על עם ישראל מחדש. למה? נכון, הם באים בטענות אל המלך. כי עוד פעם, צריך להיכנס, שאלה מצוינת, צריך להיכנס לסיטואציה. הסיטואציה היא שנוצר בלגן, שאתה עכשיו בעמדה כזאת, שאתה עכשיו מרדו בך, ואתה עכשיו חוזר, ואתה צריך לאט לאט לרכוש את אמון העם. זה לא שעדיין כולם מאמינים בך ונותנים בך כאילו אמון מוחלט ואתה יכול כל מה שתגיד יקשיבו לך וזה. אתה צריך לבנות מחדש. יש עכשיו מריבה, זאת אומרת המריבה היא על המעמד של דוד מול העם וזה. הוא כנראה מרגיש שהוא לא יכול להתערב בסיפור הזה. כנראה זה מה שהיה. כשדוד יכל להתערב, דוד יודע להתערב. בסדר? רוצים דוגמאות? לא רוצה דוגמאות אז לא. רוצים. אתה צריך להגיד רוצים דוגמאות. תסתכלו למשל סתם, דוגמה, בשמואל א' פרק כ"ד. שמואל א' פרק כ"ד, בסדר, זה כבר מקורות נראה לי שפתחנו פה כמה פעמים. שמואל א' פרק כ"ד, שם יש את המערה, כן, ששאול בא להסך את רגליו בירכתי המערה. האנשים ישבו בירכתי המערה והוא נכנס לפתח כדי להסך את רגליו, ואז בפסוק ד' פרק כ"ד, פסוק ד'. שמואל א' פרק כ"ד, פסוק ד'. ואמרו אנשי דוד, אליו, הנה היום אשר אמר השם אליך, הנה אנוכי נותן את אויביך בידיך ועשית לו כאשר יטב בעיניך. דוד מקשיב להם, ויקום דוד ויכרות את כנף עמי אשר לשאול בלט. מה הם תכננו שיעשה? יהרוג. ויחר כן, ויחלב דוד אותו על אשר קראת וכו'. ואז הוא אומר לאנשיו, ויום על אנשיו, חלילה אם השם יעשה את הדבר הזה לדון להמשך השם לשלוח ידי בו, כי משיח השם הוא. וישסה דוד את אנשיו בדברים ולא נתנם לקום אל שאול, כי מה הם רצו לעשות? אתה לא הורג אותו, אנחנו נהרוג אותו. מה זה? אמרנו לך להרוג, לא הרגת, אנחנו נהרג. בסדר? אבל הוא לא עושה את זה. בסדר? הוא לא מוכן, הוא רואה שהם עושים את זה, אז מה הוא עושה?
הוא בשיא האסרטיביות. וישסע דוד את אנשיו בדברים. עכשיו הוא נמצא במערה, שאתה משסע מישהו בדברים, זה לא שתפס אותם ביד. מה זה לשסע בדברים? דיר בלקום, תשבו אתם לא! לא, זה לא יתפוס ביד, זה לא ויחזק בהם. דיר בלקום, אתם לא קמים לזה! עכשיו מה הוא מסתכן בזה שהוא מדבר אליהם ככה? שאול לקלוט אותו, אבל הוא מוכן, זה שווה לו. העיקר שלא יהרגו את שאול, כי מבחינתו להרוג מישהו מעם ישראל זה יריג ובא ליעבור. גם שזה מישהו שרודף אחריו להורגו. סבבה, אבל זה לא הייתה תפיסתו, זה היה הבאה, זה אתה נותן פה מענה מקומי, אבל זה הייתה תפיסתו לאורך כל הדרך. לא משנה. בקיצור, הוא יודע לעצור דברים, ואותו דבר קורה בשני עמודים אחר, שלושה עמודים אחר, גם בפרק עבר. פרק עבר, גם עוד פעם ששאול שוכב שם במעגל, אז אבישי, הוא מתלבט עם מי להיכנס שם למעגל, בסוף אבישי נכנס איתו, ואבישי בטוח שפורצים עכשיו למעגל ששאול שוכב במעגל, מה עושים עם שאול? הורגים אותו. אז כתוב בפסוק ח', בפרק עבר פסוק ח', ואומר אבישי אל דוד, סיגר אלוהים היום את אויביך בידיך, ואתה כאונה וחנית ובארץ פעם אחת ולא אשנה לו. ואומר דוד אל אבישי, הוא לא תופס לו את היד ועוצר אותו. הוא אומר, הוא מדבר איתו, הוא עומד מעל שאול והוא מדבר איתו. ואומר דוד אל אבישי, אל תשחיתהו, כי מי שלח ידו במשיח השם וניקה. הוא יכל לעצור את זה. יכל להגיד טוב. יכל להגיד לו שתי מילים. אל תשחיתהו, אל תהרוג אותו. לא, הוא ממשיך ומדבר. כן? ויאמר דוד אל אבישי, אל תשחיתהו, כי מי שלח ידו במשיח... אל תשחיתהו, כי מי שלח ידו במשיח השם וניקה. הוא לא מסתפק בזה. ויאמר דוד, חי השם, כי אם השם יגופנו או יומו... הבנתם מה הולך פה? כמה מילים הוא אומר לו? או יומו יבוא ומת, או במלחמה ירד ונספח, חלילה מהשם, ישלח ידי... יאללה, אתה מדבר כל כך הרבה דברים מעל הראש של שאול, הוא עוד רגע יתעורר. לא, הוא לא מוכן. והוא אומר לו, ואתה כך נצפח את המים וכו'. בסדר? דוד, הוא יודע לסגור דברים במקום, פה הוא לא יכול. צריך לדעת, דוד אינו דומה דוד לפני חטא בת שבע, ודוד אחרי חטא בת שבע. ופה הוא בעמדה של חולשה כזאת, והוא רואה שיש מריבה, והוא לא מגיב. הוא לא יכול, הוא מרגיש שהוא לא יכול להגיב. פסוק מ' ג', חזרנו לפרק שלנו. ויען כל איש יהודה על איש ישראל, כי קרוב המלך אליי. כן, עכשיו איש יהודה, איפה הראש שלכם? כאילו, למה אתם מלבים את המריבה? יש מריבה, תעצרו אותה. יש דוגמאות בתנך לזה שאנשים התחילו מריבה ואנשים עצרו. תנו לי דוגמה. חוץ מדוד. גדעון. גדעון, ידע איך לעצור. נכון, באו אליו אנשי אפרים והתלונו עליו. ידע איך לעצור את זה. לעומת זאת, תפתח. לא עוצר את זה. אתה יכול להחליט בהחלטה של רגע מה אתה עושה. מתחילה מריבה אם אתה מלבה אותה או עוצר אותה. אפשר לעצור מריבות שמתחילות. רק צריכים לדעת מתי לעצור אותן. ואיש יהודה פה לא עבדו, ככה, כי הם באמת היו, זה מה שהם הרגישו כנראה בלב. ואין כל איש יהודה, איש ישראל, כי קרוב המלך אליי, ולמה זה חרה? כן, המלך קרוב אליי, מה הוא יושב אצלי, לא? מהצ'חון שלי, בסדר? כן, ולמה זה? חרה לך על הדבר הזה? האכול אכלו מן המלך ניסת ניסת לנו? כן, הוא קרוב שלנו, אבל מה, אנחנו כאילו, אכלנו משהו מהמלך, התחתן איתנו? כן, זה דיבורים שמלבים מריבה, ועוד מעט נראה מה זה יוצר. ויען איש ישראל את איש יהודה, ויאמר, כן, עכשיו איש ישראל ממשיכים. אתם התחלתם, זה, ליבטתם את המריבה, איש ישראל מחזירים לכם. ויען איש ישראל את איש יהודה, ויאמר, 10 ידות לי במלך וגם את דוד אני ממך. למה יש לו 10 ידות? אנחנו 10 השבטים. אנחנו יש לנו יותר חלקים. כן, יש עליהם, השלם מתחלק 12 חלקים, לי יש 10. כן? 10 ידות לי במלך, וגם דוד, אני ממך, מדוע קילותני ולא היה דברי ראשון לי להשיב את מלכי, ואיקש דבר איש יהודה מדבר איש ישראל, בסדר? נהיה כבר קשה, וכל הסיטואציה הזאת הובילה, הובילה אותנו למה שכתוב בפרק אף. רגע, למה 10 שבטים? למה כבר פה יש חלוקה של 10 ו-2? החלוקה של 10 ו-2 הייתה עוד המון המון שנים לפני הסיפור של... לפני הסיפור של פילוג המלוכה. איפה רואים פעם ראשונה את פילוג המלוכה בתנ"ך, לפני פילוג המלוכה בספר מלכים? מה? אחורה, אחורה פני קדימה הצד. מה? אחורה. אחורה. שופטים א'? שופטים א' לא כתוב פילוג מלוכה שם. אבל אתה כבר מתקרב, זה בשופטים. איפה יש בשופטים פילוג מלוכה? פילגש בגבעה. פילגש בגבעה, יפה. תפתחו רגע בספר שופטים. יפה, כל הכבוד. בספר שופטים
פילוג בעם ישראל. פילוג של שבטים מול יהודה. בסדר? שם כתוב בפילגש בגבעה. מה? יפה, בפסוק. רגע, שנייה, אני כבר אמצא את זה. הנה, תסתכלו בפסוק י' זין, פרק כף פסוק י' זין. לא, רגע. לא, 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 סליחה. נו? לא פה? התבלבלתי? שנייה, רק רגע. איפה? איזה פסוק? י' זין, לא, אבל לא, לא כתוב שהם היו בנפרד. רגע. שנייה, לא, אולי זה לא פה, חכו רגע. למה זכרתי שזה היה פה? 400 אלף איש. זה לא פה? שנייה. כנראה זה לא פה, סליחה. טעות שלי. בשבטים א' רואים את הברית של יהודה ושמעון. לא, נכון, אבל לא רואים שיש חלוקה בעם ישראל בין 10 שבטים לבין 2 שבטים. סליחה, נראה לי ש... מאיפה? פרק א', מה כתוב? לא, אבל זה מול בנימין. לא, אני זכרתי שיש פה חלוקה. לא, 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 לא. לא, שרואים ממש חלוקה של 10 שבטים מול 2 שבטים. תסתכלו בשמואל א', אני לא יודע למה זכרתי שזה שם, סליחה, טעות שלי. בשמואל א' בפרק, שמואל א' בפרק י' א', בימי שאול. כן זכרו לי שזה קודם, אבל אני אעשה לזכר איפה ואני אגיד לכם. בשמואל א' בפרק י' א'. לא, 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 שכתוב במפורש ישראל ויהודה. ישראל ויהודה בנפרד. ישראל ויהודה. הפעם זה בוודאות, אבל נראה לי שיש קודם, אם אני אזכר אני אגיד לכם, שמואל א' בפרק י' א' פסוק ח', במלחמה של שאול מול עמון. מלחמה ראשונה של שאול מול עמון, שמואל א' פרק י' א' פסוק ח'. שמואל א' פרק י' א' פסוק ח', אתם רואים? ויפקדם בבזק, אתם רואים שמואל א' פרק י' א' פסוק ח', ויפקדם בבזק, והיו בני ישראל 300 אלף, ויש יהודה 30 אלף. מה? מה? לא הבנתי? נכון. או שזה לא. כן, יש מחלוקת לזה. מה? וגם היה במלחמה עם בנימין, יש כאילו את המניין של ישראל, את המניין של יהודה ונפרד. איפה? איפה? איזה פסוק? איפה? בשופטים? איפה? אני לא ראיתי את זה. איפה בשופטים? אני גם זכרתי שזה בפילגש בגבעה, אבל איפה זה כתוב? איפה כתוב שיש חלוקה? נעלם לי רגע. אתה יודע איפה? טוב, בוא, חבל על הזמן. אם תמצא, תגיד לנו ונסתכל. אבל שנייה, רגע, רגע. זאת כבר מימי שאול אנחנו רואים בוודאות שהיה חלוקה. עם ישראל ושבט יהודה. כן. לא, אבל דווקא בנימין, זה היה 10 מול 2, כאילו. לא, כי שכתוב יהודה זה יהודה עם בנימין. בנימין היו ביחד עם יהודה. כבר אז, כאילו, בנימין היו, אני חושב, כן. דוד, כי... מה? גם בימי דוד, בנימין, כי דווקא זה מפתיע. כי בנימין זה הבן של שאול. נכון, אבל הם היו ביחד. אבל יש שופטים י' ב' שמה כתוב שם? וירוג נעמון את הירדים מנחם גם ביהודה ובנימין ובית אפרים ותצא בישראל. לא, זה יהודה ובנימין זה שבטים, לא כתוב עם ישראל מול יהודה. טוב, לא משנה, אבל כבר מימי שאול אנחנו רואים הרבה הרבה לפני פילוג המלוכה, שיש פילוג מלוכה, יש שני חלקים, בסדר? זה לא התחיל מהלקיחת ערבות של יהודה ובנימין. מה? זה לא התחיל מהלקיחת ערבות של יהודה ובנימין. איפה כתוב את זה? זה הסדרה, שמאז שיהודה לקח ערבות על בנימין, הוא הולך לקבל אחד. אתה אומר שזה קשור לזה. כן. אולי, יכול להיות. מקבל, מסכים. יכול להיות שזה התחיל מאז. טוב, בקיצור, כל הסיפור הזה הוא למעשה מוביל אותנו למרד שבע בן בכרי. עכשיו תבינו, המרד נגמר, מלחמה נגמרה, חיסלו את אבשלום, וואלה, כאילו, איזה יופי, הנה, המלך חוזר לזה, טרח, נהיה בלגן. פרק כ' פסוק א', ושם נקרא איש בליעל, ושמו שבע בן בכרי, איש ימיני. מה זה אומר איש בליעל? בלי עול, רשע. אדם רשע, בסדר? אדם רשע. כי תחשבו מה זה, סוף כל סוף, הנה, יש איחוד מלוכה, כולם ביחד עם דוד וזה. הוא מנצל את הבלגן הזה שהיה בין שבט, בין יהודה לבין ישראל,
והאיש הזה החליט לקום ולעשות מעשה. ושם נקרא איש בליעל, ושמו שבע בן בכרי, איש ימיני. מה אכפת לנו שהוא איש ימיני? מסביר בדברים. מה זה מסביר? יפה, החבר'ה של שאול הם כל הזמן היו באנטי לדוד, בסדר? זה שדוד פתאום הומלח, כשדוד הומלח לא היה להם הרבה מה לעשות, בסדר? למרות שכשהמליחו את דוד, אז גם שבט בנימין, פתחנו פעם את דברי ימים ב' שם בהמלכה של דוד, שראינו איזה שבטים הגיעו, פתחנו, נכון? דברי ימים א' פרק י' ב', דברי ימים א' פרק י' ב'. שם רואים ששבט בנימין באו, למרות שהם היו ביחד עם... היו תומכי שאול, הם באו להמליך את דוד. אבל השבט הזה כל הזמן, כאילו, היה איזה משהו אנטי כלפי שבט יהודה. ראינו את זה ששימי בן גירה בא וכילל, הוא רואה שהנה עכשיו דוד יורד, זו הזדמנות להיכנס בו. ושבע בן בכי עכשיו אומר, וואלה, הנה הזדמנות. יש עוד פעם מריבה בתוך עם ישראל. יאללה, ננצל את ההזדמנות. אז שם נקרא איש בליעל, נקרא הכוונה, הוא פתאום הופיע והתחיל לדבר. כן, מה שדיברנו קודם, האלה על הבמה, בסדר? ושם נקרא איש בליעל ושמו שבע בן בכרי איש ימיני, ויתקע בשופר, ויאמר, אין לנו חלק בדוד, ולא נחלה לנו בבן ישי, איש לעולב ישראל. מה הוא רוצה לעשות שבע בן בכרי? מרד מחודש. ומה הוא רוצה להיות? לא נכון, תסתכלו בפסוק. שלא יהיה מלוכה. דמוקרטיה. הוא לא רוצה מלוכה. למה הוא לא רוצה מלוכה? שיהיה מלך. למה הוא לא רוצה להיות מלך? מה, איזה יופי, תעיף את המלך, תהיה את המלך במקומו. למה הוא לא רוצה את זה? זה עול. ירגו אותו גם, הוא רואה עכשיו מה קורה. זאת אומרת, הוא רואה, אבשלום שהיה אדם מאוד אסרטיבי, הוא הבן של המלך. פעל, הגייס את כל העם וזה. וואלה, המלך כיסח אותו. בסדר? הוא מבין שהוא לא יכול לעשות את זה. אז הוא אומר לעצמו, טוב, אם אני לא יכול לקחת את השלטון, כי יש לצד השני 64 מנדטים, אז מה אני אעשה? ירסק את הכל, ישרוף את המדינה. בסדר? ישרוף את המדינה, וזה מה שהבן אדם הזה הולך, אני אשרוף את המדינה, בסדר? אם אבשלום לא מלך, גם דוד לא יהיה מלך. טוב, אם מי יהיה מלך, לא יהיה מלך, יהיה שלטון העם. מה? עם שבע מנדטים הוא עשה, שבע בן מיכי, לכן קורא לו שבע, סתם. מה? מי? הוא רצה להיות מלך, הוא מבין שעם שבע מנדטים הוא לא יכול להיות מלך. בסדר? אוקיי, הוא הבין שהוא לא יכול, אז הוא אומר, איש לו עליו ישראל. בסדר? זה מה שהוא תכנן לעשות, רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. לא, זה ככה זה עובד, זה לא יומן איך הדברים... האישה שהסגיע אותו זה דין סילמן. כל הכבוד. זה מדהים כאילו, מה הבן אדם תכנן לעשות, בסדר? אז רק תראו שנייה, תסתכלו רגע במלאכים א' בפרק י' ב'. מלאכים א' בפרק י' ב', מלאכים א' פרק י' ב', שם היה את רחבעם, כן, הפרק שמדבר על רחבעם, שרחבעם הוא היה הממשיך של שלמה, והוא רצה להמשיך את המלוכה על כל עם ישראל, בסדר? והוא הולך לשכם וזה, בקיצור הוא התלבט עם להמיס עליהם, האם להעלות את המיסים, האם לדאוג ש... נו, קיצר, להעלות את המיסים, לדאוג שיהיה... נו, איך זה עובד היום, איך קורה זה? להעלות את יוקר המחיה, או להוריד את יוקר המחיה? עכשיו, הזקנים אמרו לו שם בפרק, אל תעלי את יוקר המחיה, אם תעלי את יוקר המחיה, מה יעשה, מה יקרה? אנשים יצאו לרחובות, בסדר? לא כדאי לך להיות יוקר המחיה, הנערים אמרו, תעלה את יוקר המחיה, אתה תהיה יותר עשיר וזה, תשלוט בהם וזה, תראה להם מי אתה, בסדר? הוא הלך, הוא שמע לחבר'ה הילדים, בסדר? בפסוק תדבב כתוב, מלאכים א' פרק י' פסוק תדבב, ולא שמע המלך, כן, רחבה מלאם, כי הייתה סיבה מעם השם למען הקים את דבר אשר דיבר השם ביד אחיה השילוני לירובעם בן נבט, כן, לפילוג המלוכה, וירא כל איש ישראל כי לא שמע המלך עליהם, מה הם עושים? וישיבו את המלך דבר למור, מה לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי לאוהליך ישראל. מה זה אומר? מצטטים משהו מן העבר. בסדר? אתה מחפש כל מיני סיסמאות, אתה מחפש כל מיני סיסמאות כדי להדפיס שלטים לקראת ההפגנות, אז אתה מחפש סיסמאות בעבר, כן? סיסמאות בעבר שעבדו. מחאת האוהלים. מחאת האוהל זה, כן.
אתה בונה על סיסמאות מעבר ואתה משזר אותם להיום ואתה מכניס סיסמאות. בסדר? מכניס סיסמאות של העבר. אז כבר היה מרד שבע בן מיכי, כבר השתמשו בסיסמה הזאת, אז הם עושים תקדבק, עושים שחזור, הם מבינים שלהקים מלך מול צאצא של בית דוד זה כבר לא עובד. אז אומרים, מי שלא הולך לישראל, יאללה שלום. בסדר? בואו נפזר את העסק, שלטון הדמוקרטיה, שלטון העם. בסדר? יאללה, בואו נחזור לענייננו. אז אני קורא עוד פעם את הפסוק, ושם נקרא, יש בליעל ושמו שבע בן מיכי, שמיני ויתקע בשופר, ויאמר לנו חלק בדוד, ולא נחלה מבן ישי, ולכאורה זה קצת כפילות. בסדר? אם אין לנו חלק בדוד, זה אומר שאין לנו חלק גם במי? בהשם, יפה. כי מלכות בדוד זה מלכות השם. בסדר? שיש מלכות בדוד, זה מלכות השם פה בעולם. בסדר? שהם אומרים אין לנו חלק בדוד, זה אומר אין לנו חלק בהשם, ולא נחלנו בן ישי, פה הם כן התכוונו לדוד, ולמה הם קוראים לו בן ישי? גם שאול קורא לו בן ישי. מתי שאול קרא לו בן ישי? יפה, תסתכלו רגע ובזה אנחנו נסיים. בשמואל א' בפרק, שמואל א' בפרק, בפרק, שמואל א' בפרק ששאול מתחיל את המרדפים אחרי דוד, ואז הוא שומע שאחימלך עזר לו, עזר לדוד, אז הוא אומר לו בפרק, בפרק כף ב', בסדר? יש כמה דוגמאות, בסדר? נתחיל מפרק כף ב' פסוק ח'. פרק כף ב' פסוק ח', שם הוא פונה לעבדים שלו ואומר, קשרתם, שמואל א' פרק כף ב' פסוק ח', כי קשרתם כולכם עליי ואין גולה את אוזני בכרות בני עם בן ישי. בסדר? והיה פסוק ת', והיה דואג האדומי והוא ניצב על עבדי שאול ואומר, ראיתי את בן ישי. למה הוא לא קורא לו דוד? מה זה בן ישי? זלזול. מה, בגלל שלום כמו ליחוס? לא מזכירים את השם שלו. בן ישי. מה? לא ייחוס. לא, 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 לא. בן ישי, הכוונה הוא, זה זלזול. יש את זה עוד דוגמאות בתנך, אבל כבר נגמר לנו הזמן, אז לא, נעשה את זה עכשיו. אבל שאומרים מישהו בן ככה, זה אומר שהוא... הנה, תסתכלו למשל בזה. מה, איך הוא קורא לבן שלו? בדיוק. בפרק כף פסוק, פסוק למד. כן? ויחרף שאול ביונתן, והוא אומר לו, בן אהבת המרדות. למה הוא לא אומר, יא יונתן אחד? לא, יא בן אהבת המרדות. אני יודעתי כי בוחר אתה ב... לבן אישה לבושתך. פסוק למד, כל הימים אשר בן אישה איך על אדמה. בן אישה זה לשון זלזול. אז גם הוא מזלזל בו. מה? מה לי ולכם בני צרויה? זה אותו סיפור. בסדר? שאומרים על מישהו בני משהו, זה זלזול בכל התנ"ך. מה? נכון, כמו שאומרים היום, רק לא אומרים את השם של האימא. כן. הוא מושווה שבנחם בן אבינו. מה? הוא מושווה שבנחם בן אבינו. נכון. נכון, אתה צודק. יש לך תמיד יוצא דופן. תודה רבה, המשך יבוא.